עאידה זם, כדור קדימה. יש עבירה לזכות ההגנה של פול פתח תקווה, עבירה על הוואדי. מעמדו, בלי, הכדור מגיע לאוס פרץ בטעותו שלו אבל מורחק. מעמדו, הצרפתי, כדור לא מספיק טוב אחורה, רם שטאוס עם הרגל. לוי, בלי, איבוד כדור באזור המסוכן, בוזורגי, יכול לקבל דאבל פס, הכדור לצד השני, על הבקר, על הבקר, יכול לבעוט, הכדור... יציאה קדימה של אוס פרץ, לופי של דאבל פאס עם ירוחם, עדיין אוס פרץ כבר בתוך הרחבה, על סף הרחבה, הכדור מורחק, ירוחם, עבירה של עאידה זם. כדור חופשי לזכותה של הפועל פתח תקווה, זהו בן לוי, 77 על הגב בלבן. אלן בוני, אלן, צהריים טובים לכם מהאצטדיון באילות. אתם רואים את קר הדשא המטופח אחרי שזרוע החורף, אל תתבלבלו, זה אילות, ואני מניח שזה יחזיק מעמד משהו כמו משחק משחק שניים, לא יותר. בכל מקרה, שמעתי את מה שקופמן אמר לפני שקעת הפתיחה, והוא צודק. ליאור זאדה קרוב מאוד להיות המאמן של מכבי אחי נצרת, בלי קשר לתוצאה במשחק הזה. ויסאם חליליה ככל הנראה יישאר כעוזרו, אבל ליאור זאדה קרוב מאוד להיות מאמנה של מכבי אחי נצרת, שנמצאת במשבר עמוק עם נקודה מ-21. שבעה מחזורים, תיקו ושישה הפסדים, מקום 14 עם 9 נקודות בלבד. רם שטראוס הוא השוער, שחקני השדה בושנק, אבדח, ממדו, שראל, עזם, חילו, שבתאי, בזיע, בקר ובוזורגי. מנגד הפועל פתח תקווה במקום ה-11 עם 16 נקודות. עדי נאסה הוא השוער, ברק לוי פצוע כללו בסגל. שחקני השדה, הוואדי, רם לוי, גושה, איבגי, בלי, מזרחי, בן לוי, ירוחם, בוארון, ואוס פרץ, אבירם עטמון הוא השופט המרכזי. מכבי אחי נצרת בירוק תוקפת ימינה, הפועל פתח תקווה תוקפת שמאלה, בינתיים 0-0, נפתח לא רע מבחינת הקצב. כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת. הנה ההזדמנות של הפועל פתח תקווה, יכולה ללכת קדימה עם עמית מזרחי שיורה, לא טוב. שראל, המגן השמאלי, כדור החוץ לזכותה של אחי נצרת. כדור לבוזורגי, מנסה לשמור, אין עבירה. הנה היציאה של הפועל פתח תקווה קדימה, כדור מצוין לאוס פרץ. עדיין אוס פרץ מחכה לחפיפה של איבגי, מקבל את הכדור, איבגי יכול לעלות אותו. עדיין איבגי מחליק על הדשא הרטוב, מחזיר את הכדור לבן לוי שמסובב, קרן. כדור קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה.
כדור קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה. עומר בוארון עם כדור הקרן. לא, זהו עמית מזרחי, מקבל בחזרה. עדיין עמית מזרחי, יכול לבעוט לשער. מעלה את הכדור לצד השני, שבתה עם ההרחקה. הכדור של אחי נצרת שתנסה לצאת קדימה. נאסה, מחריג את הכדור לחוץ. עיד עזם, כדור טוב לבזיה. על הקו בצד ימין. עדיין בזיה, יכול לעלות את הכדור, מעלה לצד השני. הכדור מורחק ברגע האחרון. ירוחם. איבגי עם הכדור קדימה. יש עבירה. חילו. אבדח. ניף שרל עם כדור החוץ לזכותה של אחי נצרת, בצד שמאל. שרל עם כדור חוץ. בקר ינסה להדביק אותו, לא מצליח. כדור ארוך בכיוונו של בוארון. ממדוי מהרחקה. ההתקפה עדיין של הפועל פתח תקווה. בוארון מקבל את הכדור בתוך הרחבה. עמית מזרחי, פרץ גבוה. עוז פרץ עם הניסיון, הכדור שלו גבוה מעל המשקוף. ניסיון של עוז פרץ לצאת קדימה עם הפועל פתח תקווה. עדיין עוז פרץ, צד שמאל רגל ימין, הולך לקו, לא מצליח לעבור. חוץ להפועל פתח תקווה. איבגי, המגן השמאלי של הפועל פתח תקווה עם כדור החוץ. כדור יורד לרגל של בר ירוחם. פס שלו מצוין ימינה, אולי זו הזדמנות של הפועל פתח תקווה. הוואדי מעלה את הכדור לצד השני, הכדור מורחק. עד איבגי. ההתקפה של הפועל פתח תקווה. בר ירוחם, רגל ימין, יכול לעלות את הכדור, מעלה אותו לתוך הרחבה, הכדור מורחק לא טוב, נוחת על הרגל של בן לוי. עדיין בן לוי חותך לאמצע, כבר בתוך הרחבה בן לוי, יכול לעלות את הכדור, קרן. כדור קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה. זהו עמית מזרחי מצד ימין, רגל ימין. הנה כדור הקרן עולה לתוך הרחבה, מורחק על ידי עיד עזם. על הבקר. בסופו של דבר הכדור של אחי נצרת. על הבקר, ראשון, לפני בלאי, פריצה יוצאת מן הכלל של בקר. הנה הרוחב! אין מי שיסיים. עוז פרץ. איבגי. בר ירוחם, חוץ, לאחי נצרת. בושנק,
עם כדור החוץ. שבתאי מוריד טוב. יש עבירה לזכות אחי נצרת, עבירה לבוזורגי. כדור חופשי לזכותה של אחי נצרת. צד ימין, רגל ימין. ספואן חילו ליד הכדור. כדור חופשי מסוכן לזכותה של מכבי אחי נצרת. ספואן חילו עם הכדור חופשי לזכותה של מכבי אחי נצרת. כדור שמסובב, לא עובר קו הגנה ראשון. עד אזם לשמיים. שרה לי מהרחקה החוץ. בוזורגי נסה להדביק את הכדור הזה, הכדור מורחק. שבתאי מאבד את הכדור, יובל שבתאי נלחם עליו וזוכה בו. חילו, כדור לא מספיק טוב. עמית מזרחי, כדור טוב ימינה לאוואדי. לא טוב. בלאי, הכדור לאיבגי בצד שמאל. ההתקפה היא התקפה של הפועל פתח תקווה. בר ירוחם, עדיין בר ירוחם בצד שמאל, אחורה לאיבגי. איבוד כדור של הפועל פתח תקווה באזור המסוכן. הנה התקפת הנגד של אחי נצרת. עדיין אחי נצרת, יש עבירה, יש חוק יתרון. בסופו של דבר הכדור של הפועל פתח תקווה, זהו בוארון מנסה לעבור, לא טוב. בושנק ראשון, כדור עומק בכיוונו של אלי בקר. בקר עוצר בחזה, עדיין על הבקר, פותח את המשחק טוב מאוד לצד השני לבזיע. נואף בזיע, בקר מוריד קטנה, שרלי מהגבהה, ניסיון נגיחה, והכדור של שבתאי חומק החוצה. מעמדו ראשון בראש, איבגי מרחקה לחוץ. בושנק עם כדור החוץ, שבתאי מנסה להוריד. גושה, כדור שלו לא מספיק טוב. הכדור מגיע לבזיע, מנסה להוריד קטנה אחורה, אי הבנה. ניסיון של הפועל פתח תקווה לצאת קדימה, אבל היא לא מדויקת.
בוזורגי. שבתאי ינסה להדביק את הכדור. לוי אחורה. לנסה. בקר. מוריד לבוזורגי. סיבוב טוב של בוזורגי בתוך הרחבה. נסגר ברגע האחרון. הנה כדור של הפועל פתח תקווה קדימה לאוס פרץ, כדור טוב של איבגי, עדיין אוס פרץ. יכול לעלות את הכדור, משאיר לאיבגי קטנה, איבגי מנסה לעבור, עובר מצוין, הנה הרוחב, והכדור הזה בסופו של דבר לא נכנס! בוארון יורה ברגל שמאל מעל המשקוף. תקפה טובה של הפועל פתח תקווה מצד שמאל, אוס פרץ ובר איבגי, בוארון עם הסיומת הלא מספיק טובה. לוי מהרחקה, לא מספיק טוב. הכדור אחורה לנסה. אוס פרץ משתחרר פנטסטי. אבל עבודת הגנה טובה של חילו. ממדו אחורה לרם שטראוס. לחץ טוב של הפועל פתח תקווה. ממדו כמעט וטועה. הכדור בסופו של דבר אצל בושנק. גושה, כדור באמצע למזרחי, עדיין עמית מזרחי, בצד ימין זהו הוואדי, כדור קדימה, אבדחי מהרחקה. בוארון בסופו של דבר, הכדור מורחק, לוי ראשון. ההתקפה היא התקפה של הפועל פתח תקווה. לוי, הקפטן, כדור טוב לאוס פרץ. עדיין אוס פרץ, על הקו בצד שמאל. חודר לרחבה אוס פרץ, הכדור מורחק. עד על הבקר. שבתאי, מחזיר לבקר. חוץ לזכותה של הפועל פתח תקווה. בר ירוחם. לוי. גושה.
אין עבירה. שראל בצד שמאל מאבד את הכדור, נבדל, בר ירוחם, הכדור לאיבגי בצד שמאל, שוב ירוחם, כדור שלו באמצע לבלי, לוי לגושה, אוואדי, ניסיון דאבל פאס, תקפה טובה, הנה בוארון, הכדור הולך ימינה, זו הזדמנות של הפועל פתח תקווה, הנה הכדור לתוך הרחבה, ממדו עם ההרחקה, בוזורגי, אין עבירה, יש עבירה של כמה מאוחרת. מזרחי, כדור קדימה, ניסיון של לוי להדביק אותו, מדביק אותו כמה שהוא מהיר, עדיין לוי מעלה לצד השני לא טוב, אין הרבה חדש בוני, 22 דקות של משחק 0-0, הפועל פתח תקווה הקבוצה הטובה יותר, בעיקר בזכות הצמד למעלה, עוז פרץ ועומר בוארון, שניים שמסכנים כל הזמן את השער של מכבי אחי נצרת, אך היא לא ממש מוצאת עצמה, חסרת ביטחון לחלוטין, בפעולות הפשוטות, מנסה להקוץ דרך מתפרצות עם יובל שבתאי, על הבקר, בוזורגי, אבל הפועל פתח תקווה הקבוצה הטובה יותר, בוא נשאר עם ההתקפה של אחי. הכדור אצל חילו, מנסה לעבור, עדיין חילו פותח את המשחק לאיידה זם. ממדו, הבלם הצרפתי עם כדור לא טוב, חוץ, בזכותה של הפועל פתח תקווה. אמרנו שתי קבוצות בתקופה לא טובה, הפועל פתח תקווה ניצחון בודד בחמשת המחזורים האחרונים, מצד שני אחי נצרת נקודה מ-21, שבעה מחזורים ללא ניצחון, תיקו ושישה הפסדים. ואנחנו עם כדור חוץ לזכותה של הפועל פתח תקווה, בצד שמאל זהו איבגי, המגן השמאלי של נוסבאום, משאיר את הכדור למזרחי, אין עבירה, הכדור של בזיה עבור אחי נצרת, ניסיון שלה ללכת קדימה, הכדור מורחק, ממדו ראשון בראש, ניסיון עכשיו של בוזורגי להגיע לכדור, שומר עליו, אין עבירה, עדיין בוזורגי, יש ריקה לעבירה לזכותה של אחי נצרת, בעיגול מרכז המגרש, כאשר השחקנים בירוק נעים קדימה, כדור חופשי, לא מצב של ביצה, אולי מצב של אגבה מבחינתה של אחי נצרת, הכדור ברגליים של יובל שבתאי, היום עם סרט הקפטן, משאיר את הכדור לאי דזם, אולי במצב נייח בכדור חופשי, איכשהו אחי יכולה לנסות להפתיע את הפועל פתח תקווה, אי דזם ליד הכדור יכול להעלות אותו, הרבה מאוד ירוקים על סף הרחבה של הפועל פתח תקווה, אז הוא מעלה את הכדור לתוך הרחבה, הכדור עדיין לא מורחק בתוך הרחבה, זהו מעמדו, הופך אותו, עוד הרחקה של הפועל פתח תקווה, ניסיון ביתה מרחוק, והכדור הזה לא נכנס, איזה ניסיון, הצלה גדולה של נאסה, יופי של וולה,
על הבקר, על הבקר. יובל שבתאי עם כדור הקרן, וזה לא נכנס. עדי נאסה היום בשער של הפועל פתח. עדי נאסה, הוא מחליף את ברק לוי. עדי נאסה, הוא מחליף את ברק לוי. ברק לוי פצוע, לא בסגל. עדי נאסה, ששחק בקבוצת הנוער של המועדון, מקבל היום את עפודת השוער הראשון, ועד עכשיו בהחלט עושה עבודה טובה. לא שהייתה לו הרבה עבודה, אבל את הכדור הזה של אלה בקר הוא עדף בצורה יוצאת מן הכלל. הנה בוזורגי, כדור לצד השני לבזיע, ינסה לצוד אותו, איבגי עם הרחקה. הכדור עד בר ירוחם. ינסה להוציא את הפועל פתח תקווה קדימה, אבל זה לאט מדי. הכדור בצד ימין לאוואדי. שראל על הקו. בלאי מאבד את הכדור באזור המסוכן. זו ההזדמנות של אחי נצרת עם יתרון מספרי. שראל יכול לעלות את הכדור, מעלה אותו לתוך הרחבה, וזו ההזדמנות והכדור מורחק. עיד עזם. כדור עומק. גושה, הבלם של הפועל פתח תקווה, ינסה להוציא אותה קדימה. הכדור לרם לוי, הקפטן. שוב גושה. שבתאי עם החטיפה, על הבקר, יכול להוציא את אחי נצרת קדימה. נשאיר את הכדור ליובל שבתאי. שבתאי מנסה להעלות אותו, לא מספיק טוב. הכדור מורחק. אבדח. יש נבדל של בוזורגי. הנה היציאה של הפועל פתח תקווה קדימה. כדור על הקו לבן לוי, מהיר מאוד, אבל סגירה יוצאת מן הכלל של שראל. שוב בן לוי, רגל שמאל, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, בוארון מוריד בראש, הכדור מורחק. עד בלאי, הכדור לאיבגי. יש עבירה, אין שריקה, יש חוק יתרון. בר ירוחם, עדיין ירוחם מנסה לעבור לרגל ימין החזקה שלו, עכשיו הולך לקו, בזיע איתו, הכדור עולה, קרן. כדור קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה מצד שמאל רגל ימין. בר ירוחם מעלה את כדור הקרן, הכדור מוחק פעם אחת. בוזור גימורי טוב מאוד. זו ההזדמנות של אחי לצאת קדימה, אבל היא לא מדויקת. כדור לא טוב של הוואדי. שראל, כדור קדימה. הוואדי אחורה עד נאסה. נאסה, עם כדור לא מספיק טוב לאיבגי. ממשיך אותו על הקו לבר ירוחם. עיד עזם. הכדור מורחק. עמית מזרחי, יופי של יציאה. הנה כדור העומק לאוס פרץ. שטראוס עם יציאה.
לא מספיק טובה. שוב עמית מזרחי. הכדור שלו בסופו של דבר לא מגיע לאוס פרץ, והעד הזם יוציא את אחי נצרת קדימה. כדור בכיוונו של יובל שבתאי. שבתאי ראשון. גושה איתו. שום דבר. בלי בר ירוחם, כדור על הקו, יופי של דאבל פאס, הכדור לבן לוי, יכול לעלות אותו, כדור הרוחב מורחק. בלי כדור שמאלה לאיבגי, בן לוי, בלי גושה, הוואדי. הנה חטיפת הכדור של אח נצרת. שבתאי, כדור באמצע לעיד עזם. ממשיך אותו לא טוב. עדיין אח נצרת. יציאה טובה, עיד עזם. עדיין עיד עזם. כדור עומק בכיוונו של בוזוגי. רם לוי מרחקה. עד נפתלי בלי. לוי, כדור טוב לאוס פרץ המהיר. עדיין אוס פרץ, חותך לאמצע. עדיין פרץ, כדור לא מספיק טוב. ניף שראל, כדור לקו לשבתאי. עדיין יובל שבתאי מנסה לעלות את הכדור, הכדור מורחק פעם אחת לא טוב. עוד הרחקה, הכדור ברגליים של אחי נצרת. חילו, מאבד את הכדור באזור המסוכן. הנה היציאה קדימה של הפועל פתח תקווה. זהו עומר בוארון. מה עושה בוארון? מולו ממדו, מנסה לעבור אותו, אבל ממדו זה לא פרייר. ניסיון של בזיע לצוד את הכדור, חוץ, לאחי נצרת. יובל שבתאי, כדור חוץ על הקו, לאלה בקר. סיבוב טוב של בקר, הנה בזיע. עדיין בזיע, כדור שלו לא מספיק טוב. עמית מזרחי ראשון. כדור עדיין בתחומי המגרש, של אחי נצרת, בזיע. כדור על הקו, לבקר. זו ההזדמנות של אחי נצרת, בקר עם כדור הרוחב, קרן. נועף בזיע עם כדור הקרן לזכותה של אחי נצרת, צד שמאל רגל ימין.
בזיע עם כדור הקרן לזכותה של אחי נצרת. צד שמאל רגל ימין. הכדור מסובב לתוך הרחבה. הגרוף מצוין של נאסה. עוד החקה של אוס פרץ. ממדו. הכדור בסופו של דבר מגיע לעבירה. יש נגיעת יד. בוארון, הכדור על הקו לאיבגי. מנסה לעבור איבגי. אין עבירה. עומר בוארון, כדור של בלאי. עמית מזרחי. ההתקפה של הפועל פתח תקווה. הוואדי. לוי, שוב הוואדי. איבגי, כדור על הקו לבוארון. בוארון הולך על הקו בצורה טובה. עדיין בוארון יכול לעלות אותו חוץ. איבגי עם כדור החוץ לזכותה של הפועל פתח תקווה בצד שמאל. התחילו עם ההרחקה. עבדח, כדור עומק לא טוב. כדור של נאסה, שוערה של הפועל פתח תקווה ברגל ימין. ממדו. שראל עם ההרחקה. גושה. הוואדי, המגן הימני של הפועל פתח תקווה, מאבד את הכדור באזור המסוכן. הנה התקפת הנגד של אחי נצרת. עיד עזם. אין נבדל, זו ההזדמנות כבר בתוך הרחבה. בוזורגי! השאלה הגדולה, על קו 16 מטרים ומטר אחרי. כדור חופשי סופר מסוכן לזכותה של מכבי אחי נצרת לאחר עבירה על אלון בוזורגי על סף הרחבה של הפועל פתח תקווה. הכל התחיל מאיבוד כדור די שטותי של הפועל פתח תקווה באזור המסוכן. השאלה הגדולה מי ייקח את הכדור הזה. אני רואה גם את עיד עזם שם, גם את צפואן חילו, גם את יובל שבתאי על סף הרחבה מצד שמאל. מצב אידיאלי לבועט ברגל ימין. נאסה מכוון את החומה, שלושה בחומה הלבנה של הפועל פתח תקווה. אווירה מטמון. בוא נראה את צפואן חילו. רגל ימין, יכול לסובב את הכדור. מסובב לתוך החומה, לא עובר את החומה. הכדור נוחת על הרגל של בושנק, שחקנה של אחי נצרת, אבל הכדור שלו לא מדויק. כדור מקף 5 מטרים לזכותה של הפועל פתח תקווה. זהו נאסה. מחכה שהחברים שלו בלבן ינועו קדימה. אנחנו 40 דקות של משחק 0-0. הפועל פתח תקווה ממשיכה להיות הקבוצה המעט טובה יותר, אבל בגדול זה עדיין לא זה. ניסיון עכשיו של עיד עזם לעלות ראשון לכדור. מחפש את בקר. לוי, הקפטן של הפועל פתח תקווה עם ההרחקה. עד עוז פרץ, אין עבירה. בושנה, כדור לצד השני. הרחקה לא טובה. בזיע ינסה להשתלט על הכדור, מוכשר מאוד, אבל אוהב יותר מדי את הכדור כמו עכשיו. עמית מזרחי,
עבור הפועל פתח תקווה חוץ. בלי גושה לוי חותך לאמצע, כדור טוב לבלי, בלי פותח את המשחק שמאלה עד לעומר בוארון, כדור טוב לאיבגי, איבגי הולך אל הקו, הכדור מורחק לא טוב, שוב בוארון, בר ירוחם, כדור עומק לתוך הרחבה, אין עבירה, כדור מורחק עד בלי. רם לוי, שוב נפתלי בלי, כדור על הקו. בושנק עם כדור החוץ, לבוזורגי, חוץ לאחי נצרת. יובל שבתאי, מוריד קטנה לא טוב. עיד עזם, הולך קדימה, כדור עומק שלו לצד השני לבזיע, ידביק את הכדור, מדביק אותו. שר אל עם כדור החוץ, עוז פרץ מנסה להוציא את פועל פתח תקווה קדימה, יש נגיעת יד. עיבוד כדור של הפועל פתח תקווה, הנה היציאה של אחי נצרת קדימה, כדור עומק לבקר, זו הזדמנות של אחי נצרת, עדיין על הבקר, יורה! נאסה קולט! בר ירוחם אוואדי בלי כדור לאוס פרץ, כדור טוב. עדיין 0-0, אנחנו לקראת סיום המחצית הראשונה, לא ממש מתרומם, המשחק די מצדיק את המיקום של שתי הקבוצות. בושנק, המגן הימני היום בידרו של חוטבה, בעמדת המגן הימני באחי נצרת. צריך להגיד שבשתי הקבוצות חסרים שחקנים משמעותיים באחי נצרת, אלי חטיב וחוטבה בצהובים וחמודי חטיב החלוץ פצוע, בהפועל פתח תקווה פציעות גם של הבאבא הבלם, גם של סוכונה החלוץ המצוין, גם של ברק לוי. בואו נראה את היציאה של הפועל פתח תקווה קדימה עם עומר בוארון, איבגי כבר עושה לו את החפיפה, בוארון לא רואה אותו והכדור הזה הולך לאיבוד. עדיין לא, מלחמה של הפועל פתח תקווה, אבל היא מפסידה את הכדור.
כדור על הקו לבוזורגי, תראו כמה הוא לבד, סיבוב טוב שלו, מה אומר מטמון, אין עבירה. הייתה עבירה לפי דעתי. לוי, כדור עומק טוב, בתוך הרחבה עמית מזרחי, סגירה טובה של אבדח. תודה רבה בוני, 10 שניות של כדורגל במחצית השנייה, אין שינוי בתוצאה 0-0. נקווה למחצית שנייה טובה יותר גם מבחינת הכדורגל, גם מבחינת השערים, חילוף אחד בשורות הפועל פתח תקווה, יוצא אוואדי, יוסף אוואדי המגן הימני, נכנס ויטלי גנון לכנף בצד ימין, מה שאומר שבן לוי מעמדת הקשר יורד לעמדת המגן הימני. הכדור של אחי נצרת בחלק האחורי, זהו ממדו עזר הצרפתי, הבלם של הקבוצה, שולח אותו קדימה, והכדור יהיה כדור חוץ. כן, קוף. ממה שנמסר לי מהנהלת הפועל פתח תקווה ומהמקורבים לקבוצה, הוא פצוע, אבל הכל יכול להיות. זאת אומרת, יכול מאוד להיות שיש דבר... כן. דרך כדור קרן לזכותה של אחי נצרת, צד שמאל רגיל ימין, הרבה ירוקים בתוך הרחבה של הפועל פתח תקווה, כדור הקרן עולה מורחק אבל לא לאורך זמן, ההתקפה עדיין של אחי נצרת, מגיע רם לוי, הקפטן, כדי להרחיק את הכדור. דרך אגב, אין כאן הרבה אוהדים של הפועל פתח תקווה, ואולי משהו כמו 100-150 בירידה למחצית. איזו טעות, זו הזדמנות של הפועל פתח תקווה, אין נבדל! עומר בוארון, אחד על אחד, בוארון! הצלה גדולה של שטאוס! מה שרציתי להגיד לכם שבירידה למחצית משהו כמו 100-150 בן טיבוגה. בזיע, משתלט טוב על הכדור בזיע, הנה כדור העומק לצד השני, סגירה טובה של גושה.
אבדח בלמה של אחי נצרת ברגל שמאל, כדור אל תוך הרחבה, בוזורגי מנסה פעם אחת, הכדור מורחק, התחילו, כדור שלו טוב לעל הבקר, שבתאי, הנה הכדור עולה לתוך הרחבה, בוזורגי לא מגיע, ויטלי גנון, כדור ארוך קדימה בכיוונו של בוארון, לא ידביק את הכדור. עיד עזם, כדור ארוך, בן לוי, בלאי, כדור חוץ, עיד עזם עם כדור החוץ ליובל שבתאי, נסה לעבור, אין עבירה, כדור של יובל שבתאי, יכול לעלות אותו, הנה הרוחב, נסה עם העדיפה, עוד ניסיון, הכדור בתוך הרחבה עם שוער בשער, זו הזדמנות של על הבקר, מוריד אחורה, בזיע, שוב על הבקר, מעלה לצד השני, והכדור מורחק. הרחקה לא טובה של בושנק, הכדור לבוארון, איבגי, ירוחם, בלאי, כדור ללוי, יכול לעלות אותו, כדור מורחק. יש נגיעת יד של בוזורגי. כדור טוב ימינה לויטלי גנון, מנסה להעביר אותו בכדור ראשון, כדור מורחק לא טוב, זו הזדמנות של הפועל פתח תקווה, עוז פרץ בתוך הרחבה, עדיין פרץ, למה הוא מחכה? שום דבר, עוד הרחקה לא טובה של ממדו, ויטלי גנון אומר תודה רבה, מעלה לצד השני, עדיין ויטלי גנון, בסופו של דבר קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה. עמית מזרחי עם כדור הקרן לזכותה של הפועל פתח תקווה. צד ימין רגל ימין. עמית מזרחי, כדור לקרן נוספת. עמית מזרחי עם כדור הקרן. עמית מזרחי עם כדור הקרן לזכותה של הפועל פתח תקווה. עמית מזרחי עם כדור הקרן להפועל פתח תקווה. צד ימין רגל ימין! וזה מוחק ברגע האחרון. חוזר למזרחי. יכול לעלות אותו. כדור שעולה לתוך הרחבה. מוחק לא טוב. ועכשיו בוזורגי ינסה להוציא את אחי נצרת קדימה. יובל שבתאי, עיד עזם, שרל עם כדור החוץ בחלק המגרש של הקבוצה שלו, הכדור מגיע בסופו של דבר לבלאי, עבודה טובה של שבתאי, אחי מרוויחה את הכדור, עיד עזם, אבדח,
איבגי, עבור הפועל פתח תקווה בצד שמאל. כדור לבוארון. בוארון פותח את המשחק מצוין ימינה. לויטלי גנון. עדיין ויטלי גנון. כדור שלו לבן לוי בתוך הרחבה. סגירה מצוינת של שרל. עיד עזם. כדור לא טוב. בלי, כדור עומק, ממדו עם ההרחקה, עד עזם, עד ניף שרל, כדור שלו לא טוב באמצע, יותר מדי אי דיוקים, עמית מזרחי, עבור הפועל פתח תקווה, בלי, שוב כדור למזרחי, כדור שלו עומק לעוז פרץ, הכדור מורחק. שרל, עד עזם, מוציא קדימה את אחי נצרת, הנה הכדור שלו טוב מאוד שמאלה לאלה בקר על הקו. אלה בקר, כדור באמצע ליובל שבתאי. נפתלי בלי, הכדור לצד השני. זו ההזדמנות אולי של הפועל פתח תקווה. עם בוארון, כדור שלו בין שניים לא טוב. בוארון, הכדור של בלי, שוב בוארון. ויטלי גנון, אי הבנה בין השניים, לחץ טוב אבל, והפועל פתח תקווה מרוויחה את הכדור, עם נפתלי בלי. כדור בכיוונו של עוז פרץ, שוב בלי. הכדור שמאלה לאיבגי, יכול לעלות אותו. קטנה אחורה, בר ירוחם, עובר מצוין, עדיין בר ירוחם. יכול לעלות את הכדור. פס אחורה לבלי. כדור לאיבגי. איבגי חותך לאמצע. יכול לעלות את הכדור, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, זו הזדמנות! הכדור מורחק ברגע האחרון על ידי שראל. כדור בקו לויטלי גנון. שרל עם הרחקה. ניסיון של אחי לצאת קדימה, יש עבירה, לא בטוח שהייתה. עבירה על חילו. עד עזם, אחי נצרת, כדור שעולה בכיוונו של שבתאי, מורחק. יש עבירה לעוז פרץ. ירוחם. בלי. בוארון. בלי, כדור בקו ללוי. בן לוי עם כדור החוץ לזכותה של הפועל פתח תקווה. בלי. גושה.
איבגי. הנה כדור עומק לאוס פרץ, כבר בתוך הרחבה אוס פרץ. כדור עונשין מ-11 מטרים! לזכותה של הפועל פתח תקווה! אני לא סגור על זה, נצטרך לראות את ההילוך החוזר. מטמון מצביע לנקודה הלבנה. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל פתח תקווה. עוז פרץ מול רם שטראוס. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל פתח תקווה. עוז פרץ לפי מטמון מוכשל ברחבה. גם אני לא בטוח. גם אני לא בטוח. אבל באולפן אומרים פנדל ברור. עד עכשיו שיפוט ללא דופי של אווירה מטמון. קרוב מאוד למקום האירוע, החלטי, שריקה שיצא ישירות לאחר האווירה על פרץ. ואנחנו לפני כדור עונשין מ-11 מטרים, דקה קריטית. האם הפועל פתח תקווה עולה על הלוח? כאשר אנחנו מצפים, מחכים לפנדל, שחקני אחי נצרת עדיין מתווכחים עם מטמון, גם שטראוס, גם ממדוש, עכשיו רואה את הכרטיס הצהוב, הבלם הזר הצרפתי. בכל מקרה, אני רואה את עומר בוארון ליד נקודת ה-11, ככל הנראה הוא האיש שיקח את כדור העונשין מה-11 מטרים הזה. בוארון מול שטראוס. אמת, השאלה אם בריוונג' בוארון ינצח. לא, לא, בוארון בוא את הפנדלים. עומר בוארון מול רם שטראוס. אני הולך על בוארון. הנה השריקה של מטמון. עומר בוארון מול רם שטראוס. בוארון ברגל ימין, פנימה! 1-0! פנדל טוב, הסתכל על השוער. הכדור בפינה אחת, השוער בצד השני, הפועל פתח תקווה אחת. אחי נצרת 0, עומר בוארון. דרך אגב, אמרתי, יש כאן 100-150 אוהדים של הפועל פתח תקווה בירידה למחצית, מקלה אחת נוסבאום תתפטר, וליאור זאדה נמצא באצטדיון. מסכים איתך במיליון אחוז בוני. כדור חופשי לזכותה של הפועל פתח תקווה. דרך אגב, בוני, ממה שהבנתי, סוכונה קשיר לגמרי,
ולא בסגל, לא בגלל שהוא פצוע, אלא בגלל מה שאמרתם שמשגעים לו את הראש לקראת ינואר. רגע, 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 זו הזדמנות! כדור בחוץ. כן. היום הסוכנים הם אלה שקובעים את סדר היום בכדורגל. יפגי עם הראש. יובל שבתאי, הכדור שלו לצד השני לניף שרל. עד עזם. על הבקר עם כדור לספואן חילו, פותח את המשחק ימינה לבושנק. בוארון איתו, שם את הגוף בצורה טובה בוארון. הכדור מוחק על ידי אבדח, בלמה של אחי נצרת. ויטלי גנון, כדור שלו קדימה, כדור מצוין. זו ההזדמנות של עמית מזרחי, עדיין עמית מזרחי, זה יכול להיות ה-2-0! אוי ואבוי, עוז פרץ! הכדור של הפועל פתח תקווה. ניסיון מרחוק! מה אומר הכוון? קרן. כדור קרן לזכותה של הפועל פתח תקווה, צעד ימין רגל ימין, זהו ויטלי גנון. 11 על הגב בלבן, כדור קרן שעולה, ניסיון נגיחה, הכדור נוחת על הרגל של בוארון, משאיר אותו שמאלה, הנה הכדור עולה לידיים של שטראוס, כבר מוציא קדימה את עד עזם. עד עזם הולך קדימה, 4-3, עדיין עד עזם, חייב לשחרר את הכדור, בוזורגי בתוך הרחבה, אבל עבודה טובה של בן לוי. כדור לויטלי גנון, הנה התקפת הנגד. עוז פרץ, עדיין עוז פרץ, סיבוב מצוין שלו, עדיין פרץ, הנה הכדור טוב מאוד, מנסה להשאיר לו גנון, אבל הכדור מורחק. על הבקר, עבודה טובה. כדור חופשי לזכותה של מכבי אחי נצרת. כדור שעולה לתוך הרחבה, נאסה יוצא ומאגרף. הכדור של שרל, שולח אותו על הקו, אין נבדל, כי שחקן של הפועל פתח תקווה סרוע בתוך קר הדשא.
כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת, הם קצת מתחממים כי שחקן של הפועל פתח תקווה נפצע וסחב כמה שניות על קר הדשא, מה שלא ממש מצא חן בעיני שחקני אחי נצרת שבאו לעזור לו לקום. כדור חוץ לזכותה של אחי, בצד שמאל אין שינוי בתוצאה, הפועל פתח תקווה אחת אחי נצרת אפס. חילוף עכשיו באחי, בזיה יצא, נכנס מוחמד עומרי, והכדור כדור חוץ לזכותה של אחי נצרת בצד שמאל. כדור החוץ של ניב שראל, המגן השמאלי, כדור חוץ ארוך לתוך הרחבה, הכדור מוחק פעם אחת, מוחק פעם נוספת, על הבקר יכול לבעוט, זה מה שהוא עושה גבוה. אחי נראית רע מאוד, ואחי... הנה חטיפת הכדור של עמית מזרחי, איזו טעות של עיד עזם. הכדור לצד השני לבוארון, האם הפועל פתח תקווה סוגר את סיפור? בר ירוחם, שום דבר. בלי, לוי, יובל שבתאי, שראל, כדור בסופו של דבר אצל בן לוי, אחורה עד לנסה. אבדח, אחד משני הבלמים של אחי נצרת, ברגל שמאל, כדור לסרל, חטיפת הכדור של לוי, משאיר אותו לויטלי גנון, הנה התקפת הנגד של הפועל פתח תקווה, אבל מזרחי חולם ומאבד את הכדור. סרל עם הכדור, כדור החוץ לעיד עזם. ספואן חילו, כדור טוב לעלה בקר, עדיין בקר מאבד את הכדור. הנה חטיפת הכדור של שראל, חוץ לזכותה של אחי נצרת. על הבקר יש עליו עבירה ברורה. כדור חופשי מסוכן לזכותה של מכבי אחי נצרת.
צד שמאל רגיל ימין, זהו עיד עזם. עיד עזם מסובב את הכדור, הכדור מאוגרף על ידי נאסה. יובל שבתאי, כדור על הקו לאלה בקר, קרן לזכותה של מכבי אחי נצרת. יובל שבתאי, צד ימין רגל שמאל, קרן לזכותה של אחי נצרת. שבתאי מעלה את הכדור לתוך הרחבה, וזה לא נכנס! איזו החמצה של אבדח הבלם, הוא לא ימין שהכדור נופל לו לרגל. ויטלי גנון, כדור על הקו של עיד עזם, מורחק, אדמית מזרחי, אין עבירה, יובל שבתאי, עדיין יובל שבתאי, שרל, המגן השמאלי של אחי נצרת, הולך לאמצע, הולך קדימה את יובל שבתאי, כדור מורחק עד עיד עזם, חטיפת הכדור של יובל שבתאי, והכדור מורחק על ידי הגנת הפועל פתח תקווה. עיד עזם, כדור שלו לא טוב, בן לוי עם הרחקה, שוב עיד עזם. התקפה של אחי נצרת, כדור בצד ימין, לספואן חילו, מעלה אותו לתוך הרחבה, הכדור מורחק. בלי, הנה היציאה קדימה, יש עבירה על עוז פרץ. ויטלי גנון, כדור באמצע לאוס פרץ, ההתקפה של הפועל פתח תקווה. יובל שבתאי, אולי זו הזדמנות של מכבי אחי נצרת. 4-3, שבתאי עם כדור ימינה, קצת חזק מדי. זו הזדמנות של ספואן חילו. מעלה לצד השני, הכדור מורחק. מעמדו, כדור ימינה, לא טוב.
עידה זם. כדור חופשי לזכותה של אחי נצרת. ממדו, כדור רע מאוד. איזו טעות של הבלם הצרפתי. אוס פרץ אומר תודה רבה והולך קדימה. עדיין אוס פרץ, קרן. קרן קצרה לזכותה של הפועל פתח תקווה, גנון משאיר את הכדור לפרץ, זו ההזדמנות של בוארון, עדיין בוארון, איזה איבוד כדור, הנה התקפת הנגד של אחי נצרת, הכדור אצל על הבקר, הוא זורגי על הקו, חוץ להפועל פתח תקווה, בלי שולח את הכדור קדימה, מזרחי ינסה להציג אותו, אבדח, רם שטראוס, שרל יובל שבתאי עזם כדור לא טוב, חטיפת הכדור של הפועל פתח תקווה, עוז פרץ, עדיין עוז פרץ, ממדו עם גלישה טובה הפעם, שבתאי, עומרי, עיד עזם, שרל יובל שבתאי, שוב שרל יכול לעלות את הכדור, הנה כדור ארוך, חפשו הסדות של אחי נצרת, אף אחד לא מסיים, שוב הכדור בתוך הרחבה, הנה היציאה קדימה של הפועל פתח תקווה עם ויטלי גנון, ממדו לא משתלט טוב על הכדור, פרץ חוטף לו אותו, משחק לא טוב של ממדו, עוז פרץ, כדור שלו לצד השני נבדל, זו ההזדמנות של הפועל פתח תקווה, הנה הביתה, שטראוס עודף, על הבקר חותך לאמצע, מזרחי איתו, עדיין על הבקר, אין עבירה, איבגי, עדיין איבגי, גם אין עבירה, איבוד כדור של הפועל פתח תקווה, אחי עם התקפת הנגד, מוחמד עומרי, כדור שלו לשבתאי, עדיין יובל שבתאי, עדיין שבתאי, כדור עומק טוב, שוויון! בוזורגי! אחי נצרת מאזנת לאחת אחת, יופי של סיומת של בוזורגי ברגל שמאל! אחי מאזנת לאחת אחת!
רגע, בוא נראה את יובל שבתאי, מנסה לעלות את הכדור, ופתאום משום מקום נהיה לנו משחק, שתי קבוצות שמחפשות הכרעה. שרל עם החטיפה, זו הזדמנות של אחי נצרת. כדור עומק לבוזורגי, בוזורגי מגיע טוב! יש נגיעת יד, אבל הייתה דחיפה לפי דעתי. הנה חטיפת הכדור של הפועל פתח תקווה והיא הולכת קדימה. זה יכול להיות 2-1, אוס פרץ בתוך הרחבה. לא מספיק חד. הכדור של אוס פרץ. יורה! גבוה! הכדור לאמג'ד סלימן, הקפטן שפתאום חזר לעניינים. יופי של כדור לשבתאי, שראל יכול לעלות לא טוב. כדור של רם לוי. כדור קדימה בכיוונו של ויטלי גנון. שראל ראשון בראש. אמג'ד סלימן. אין עבירה. הכדור על הקו לויטלי גנון. עדיין ויטלי גנון יכול לעלות אותו קרן להפועל פתח תקווה. כדור קרן מצד ימין לזכותה של הפועל פתח תקווה, זהו ויטלי גנון. 11 על הגב בלבן, צד ימין רגל ימין. כדור הקרן עולה טוב, ניסיון נגיחה. הכדור מוחק פעם אחת. לוי, הנה חטיפת הכדור והניסיון לצאת קדימה של אחי נצרת עם סלח. עבירה ברורה, כרטיס צהוב קל. כדור חופשי לזכותה של אחי נצרת. כדור עולה לתוך הרחבה, שבתאי ינסה להדביק אותו, מוריד בראש פעם אחת. הנה הרחקה של בלאי, אבל הוא מאבד את הכדור, הכדור של אחי נצרת, הכדור עולה לתוך הרחבה, בוזורגי, בוזורגי! איזו החמצה! בוזורגי בוזורגי רוצה כדור עונשין מ-11 מטרים! איזו החמצה של בוזורגי בתוספת הזמן!
כדור של הפועל פתח תקווה לעוד התקפה. הפועל פתח תקווה הולכת קדימה, כדור ימינה לבן לוי, יכול לעלות אותו, מעלה אותו לתוך הרחבה, הכדור מוחק לחוץ. כדור חוץ להפועל פתח תקווה, אגבריה ברגל שמאל מעלה את הכדור לתוך הרחבה, עד רם שטראוס. רם שטראוס, כדור למעלה, בלאי מהרחקה, הכדור של אבדח, בלמה של אחי נצרת, שמאלה לסרל, שוב אבדח, ברגל שמאל כדור קדימה, הכדור מורחק, זו ההזדמנות של הפועל פתח תקווה, הכדור הולך לבוארון בצד שמאל, ארבעה מול ארבעה, הכדור חוזר לאגבריה, עדיין אגבריה, עבירה. עשרים וחמישה מטרים, אולי אפילו יותר רחוק, כדור חופשי לזכותה של הפועל פתח תקווה, תוספת זמן, ויטלי גנון ליד הכדור, מה עושה ויטלי גנון? מעלה את הכדור לתוך הרחבה, כדור מורחק, חוזר לאחי נצרת, אבל היא מרחיקה לא טוב. ההתקפה היא התקפה של הפועל פתח תקווה, הנה בוארון מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ממדוי מהרחקה. התקפה של הפועל פתח תקווה, זהו בן לוי, שבתאי ינסה להשיג את הכדור, הכדור של אגבריה, שוב לוי, ההתקפה היא התקפה של הפועל פתח תקווה, בלאי, הכדור אצל בוארון, גושה, שוב בוארון, אחת אחת, מכבי אחי נצרת הפועל פתח תקווה, חלוקת נקודות.